הרעש זה משביע, זה אני מבין רכבת. עכשיו אנחנו נמצאים בשנס תדרה, איך שלא קוראים לזה. כן, תראו איזה נוף יש לנו פה, תראו איזה יופי. הנה. הנה זאת הלנקוש, הולכת פה. הנה אני מתעד אותה. יו, איזה ריקוד, איזה ריקוד. תראו איזה יופי. תראי איזה יפה זה, נכון? תראי. ממש חמוד. מה זה? הנה זה האגם שלנו פה. לא יודע, בוא ננסה לקרוא מה כתוב פה בכלל. אני יודע. תראו איזה בתים, איזה בתים יפים, מה זה? אני רוצה גם בית כזה. בא לך גם בית כזה? יס. לא יודע. מה זה? אדופנט, סנטנדנט. אני יודע מה זה. יכול להיות, לא יודע. טוב, אנחנו עכשיו הולכים בעצם לחקור את העיר. לחקור את העיר. כן. הנה, ככה נראה מהרחובות של העיר הזאת. אוי, מה זה? כמעט נפלתי. מה זה הדבר הזה? תראי איזה יופי. לא מבינים כלום. מה לא מבינים כלום? לא, מה את הבנת? הבנת מה כתוב? למה לא הבנת? יו. תסתכל שם? בסדר. זה מבנים. מבנים יפים דווקא. הנה פה יש לנו פה איזשהו אוכל, לא יודע מה זה. מה יש פה? צ'וקלד, ווינטר אפל. וואלה חמוד. הנה יש פה, זה, איך קוראים לזה? עץ אשוח. מה זה? סלטים, כל מיני ברבקיו, פורק. מה יש פה? טורטילה. איזה מקום שקט. ממש כאילו מקום שקט. מקום מהאגדות כזה, הכל כמו מואר, כל האווירה כזה של קריסמס, מה זה? לא, אבל כאילו זאת העיר, זאת עיר כזאת מיוחדת. לא יודע איך היא נקראת אפילו, סנדרדרה, משהו כזה, לא הבנתי, אנחנו אומרים לנהג, תיקח אותו לסנדרדה, הוא הבין. הנה, גם שם יש, תראי, יולצ'קה, יש פה יולצ'קה, איך אני מחליף שפות. יפה, חמוד דווקא. זה בית ספר פה כאילו, מה? או שזה טיול שנתי, לא הבנתי מה זה. יש שמץ של מושג. הנה, זה המקומות. תראי, יולצ'קה. זה יופי. תעמדי ליד היולצ'קה, את לא רוצה? אלן. טוב, עכשיו אנחנו פה יצאנו מהעץ נשוח, עץ נפוח, איך שלא קוראים לזה, יולקה. הנה יש פה גם חריסטיק. הנה אלנקה. תגידי שלום. זה הפפרצי, הפפרצי מתעד אותך. פפרצי. מה יש לך להגיד על העניין? זה מקום יפה, מה זה? זה טוב, זה טוב, זה סימן שאנחנו יכולים לטייל, לראות את התרבות המקומית. מעניין אותי אם יש להם פה traditional dishes, מעניין אותי. איך אני שכחתי איך אומרים באנגלית traditional dishes. הנה זה הבית שלי, זה כאן איך אני גר, זה פה. כאן כתוב נא לא להפריע. הנה יש שם איזה פתק, נא לא להפריע. מבינה? זהו. איזה מבנים. רטרו בורגר. מה זה? זה אתה מצלם בורגר? לא יודע. מצלם הכל.
אני עושה פרסומת לעסקים, אני אומר לך. אני זהו, פרסם הכל. זה נוח דווקא עם החצובה. נו, להסתובב ככה. וואי, איזה מקומות. וואי, ממש נעים לי. כאילו מזג האוויר ממש חורפי כזה. בהתחלה אנחנו הגענו לפה, בהתחלה כשהגענו בשדה תעופה היה לי מה זה קר. לא התלבשתי כמו שצריך, אבל עכשיו אני לבוש כמו לא יודע מה. תראו איך אני נראה. עכשיו אנחנו הולכים בדרך לאכול במסעדה טרדישיונלית. הולכים להזמין שם גולש. אנחנו נמצא, כמובן שנמצא. וזהו. טוב, אנחנו עכשיו נכנסים פה לאיזשהו מקום לאוצר. בואו נראה, תראו איך זה נראה, מה זה? וואי, בקושי יש פה מעבר. בואו נראה לאן אנחנו נגיע. זרות יש פה למטה, לא יודע מה זה. מה? לא, תסתכלי למטה, אתה רואה? תדעו... יש לנו פה עוד מדרגות. הר אולימפוס הדבר הזה. הנה יש לנו פה עוד עלייה. הנה הלנקוש. אחד. הנה. אחרי האוכל. אחרי האוכל? יש לנו פה עוד עלייה. אחד. אוי, די כבר. וואו. זה לא נאמר עכשיו. מה זה, בית ספר? שומע ילדים. יש פה ילדים. טוב, אני מצלם איתם. טוב, עלינו, ככה זה נראה. מה זה? זה בטח הכנסייה פה. יש מצב, זה הכנסייה פה. זה יפה. הנה הלנקוש הולכת. נראית כמו סניגביצ'וק. מלינקי סניגביצ'וק. זהו. לא מדברת איתי. לא מדברת איתי. ג'וי. תראו איזה גשר יפה. יש לנו פה אגם כזה, יש לנו פה נוף. תראו איזה עצים יפים, בתים. הנה הלנקוש. פה יש לנו עוד איזושהי חנות. לא ידוע מה זה החנות הזאת. מה זה? עוד מסעדות, נראה לך. את חושבת זה מסעדות? זה? כן, שזה לא. יכול להיות, לא? זה מסעדות, אני יודע. יש לנו פה מדרגות מעוצבות כזה, כמו ספירלה. קדימה, הלנקוש, תראה לנו את הדרך. אני ממש מרגיש כאילו אני מכין פה סרט. סרט על הונגריה. הנה הכביש המהיר שלנו. הנה המקומית שלנו, ההונגרית שלנו. אנחנו מטיילים בסנט דרודגרולי. כן, איך שלא... עכשיו שאני נביכה את השם שלו. איך שלא קוראים לזה. ג'ויו. ג'ויו. מה זה בית? מה זה המקום? בסוף אסור לצלם פה, בעיקר שטח פרטי.
נה נה נה. לטיול יצאנו, ארנבים מצאנו. יו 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 יו, מה קרה? תגידי לצופים, מה קרה עכשיו? קרתה עכשיו מידע נפילתית מידתית, מאוד מידתית. לא לעצבן. טוב, הנה אנחנו ממשיכים בטיול שלנו. הנה הבחורה היפה שלנו. וואו, מה זה? מה זה המקום הזה? מה זה? זה נראה כמו סוכה, לא? זה לא סוכה? סתם. נראה יפה דווקא. חמוד כזה. הנה עוד איזה מסעדה. מעניין, אנחנו לא ראינו את זה מקודם, נכון? את האזור הזה. יש פה גבינות. אתה רוצה גבינה? מה? לא יודע. אתה רוצה גבינות? רוצה לי כמה גבינה? מה? תראו איזה מסדרון צר. בתים פה מסביב. איזה צמחייה יפה. תראו איזה נוף יפה יש פה. תראו איזה בתים יפים. תראו איזה אגם שחוצה אותם. יש לנו שם עצים, יש לנו צמחייה ארוכה ויפה. תראו איזה ברווזים יפים יש פה. וואי, איזה יפה, תראו מה זה. אלן, תראי אותו, אלן. תראי את הירוק הזה. את רואה את הירוק? איזה יפי, איזה יופי של מקום, מה זה? טוב, אני לא יודע, תקראו לי משוגע, תקראו לי לא משוגע, אבל מעניין אותי כמה מעלות המים האלה. מעניין אותי. חייב לעשות תפילה עם היד. מים חמים, מה זה? לא קר, זה לא קר. רגע, אולי זה יותר עמוק? זה לא... זה חם, באמת שזה לא קר. גם בחופשה צריך להתאמן. בואו, עכשיו אני אראה לכם מה אני עושה בחופשה שלי בהונגריה. קדימה, בואו אחריי. איזה מתח נמוך, מה זה? הכל מים פה. 1, 2, 3, 4, 5. צאו להתאמן, אל תהיו ארנבים וצאו להתאמן.
הנה, זה הגן שעשועים שלהם, מה שיש להם פה. זה אומגה, מה שיש לנו גם. יש להם פה אומגה. יש להם פה, זה האומגה בעצם. פה יש להם איזה שהם מכשירים כזה, של כמו לבעלי חיים, כן? תראו איזה יופי. רואים איזה יופי? כן? וזה בעיקרון פארק. הנה פה יש לנו את היער הזה. הנה הלנקוש, שנהפכה להיות ארוסתי. תראי להם. תעלי. דווקא זה כיף, לא שקר. נהנה לך. נזכר בילדות. מה, לא? אימאל. וואי. אותי רואים, מה איך אני לא יודעת אם רואים. העיקר שיראו אותך. מה הם צריכים לראות אותי? מאיפה הדבר הזה, נכון? כן. תראו איזה צמחה יפה. ארוסה יפה. נכון. Какие деревья, смотрите. Что тут у нас? Красота. Да, я разговариваю на 3 языках. Английский, русский, иврит. Тут у нас какая-то запретная зона. Там было написано даже, что нельзя туда заходить. Ланкуш, ехать. ממש יפה פה. אנחנו פה מטיילים, תראו איזה יופי. תראו מה זה. זה חמודים. יאללה. המשכנו בטיול. המשכנו. איזה מבנים יפים יש פה. יאללה, קדימה. טעים? מאוד? אוקיי, אז ככה, עוקבים יקרים שלי. אתמול היה לנו יום מהגע במיוחד, אבל התארסנו. זה מה שחשוב, התארסנו. וזהו. ועכשיו אנחנו פה ממשיכים להתקדם, לראות פה נופים מרהיבים של בודפסט. זה השוק של הקריסמס פה, הבזיליקה מרקט. כפי שאתם יכולים לראות, ממש מפוצץ פה. טוב, בואי נסתכל. לא, וואו, כמות אנשים לא נורמלית. פה מריח הזה של הקינמון, נכון? ממש ריח חזק של קינמון.
אני לא יודע אם זה... וואו, ממש חזק. אני לא יודע אם זה היין או הקירושט הזה. הנה. יכול להיות גם וגם. יש להם פה גם וגם. הנה, יש פה יולקה. בוא נלך ליולקה, נראה את זה. מלא דוכנים, נכון? באזור כזה קטן. הנה היולקה. מה שלקחנו פה איזשהו משקה חם אלכוהולי, לא יודע, עם קינמון ותפוח. והחברה שלי פה, אלנקוש, ארוסתי, לקחה פה שוקו חם עם מרשמלו, נראה טעים. טוב, אנחנו ממשיכים בטעימות שלנו. יש לי פה נקניקיה, תראו איזה נקניקיה ענקית, יש לי פה בייקון, ביצים, ואלנקוש הזמינה גם נקניקיה, מה זה? ביצים, ומה עוד הזמן שם? עגבניות אני רואה שם. ויש לי גם לצ'ו, בוא נראה, בוא ניתן. ויש פה גם קימצ'י. יאללה, שיהיה לנו בתיאבון. אנחנו ממשיכים בטיול שלנו, חוקרים את בודפסט עם אלנקוש, ארוסתי היפה. תראו, זה הבניין של הפרלמנט. כמעט מדתי עכשיו. תראו איזה יפה זה. ממש מואר כזה, אורות בכל מקום. וואי, הנה הרכבת, זה רכבת. זה האוטובוס הצבעוני הזה. זה יפה, נכון? באמת יפה. יש שם איזשהו מופע. איזה יופי. אין, ידעתי לאן להביא אותנו, אוקיי. ושם זה הדנובה נראה לי, שם בהמשך, זה הנהר נראה לי. או שמה יש שם, בוא נראה. תראי, יש שם את העץ אשוח, אתה רואה? יולקה, יש שם יולקה. תראי איזה יופי. רגע, מותר לנו לעבור פה בכלל? יש פה רכבת הרי, לא? מאמי. אנחנו עכשיו עברנו איפה שהרכבת נוסעת הרי. מה לא? זה הרכבות של הרכבת. אין איפה לעבור. כן. איזה יפה זה? מאמי, נכון? וואו, ממש מרשים המקום הזה. מסיבה, מאמי, רוקדים במסיבה. איזה יופי. מעניין אותי איפה היכל הקרח. יש פה איפשהו היכל הקרח, או שזה לא פה. ביי ביי. יאללה, מסיבה. מאמי, רוקדים. איזה יופי. איזה זוהר זה, תסתכלי. איזה זוהר.
אצלהם. נשיא, לא יודעת מי זה אצלהם. לא, נכון. נכון. בוא נלך מסביב, נראה את כל המקום. וואו, איזה מוזיקה. אני אוהב את הווליום, להגיד את האמת, לא לשקר. אבל פחות הטייפ שלי של המוזיקה. תקשיבי לי יותר, ויהיה לך חיים נהדרים. מה, מי פה היה צריך להקשיב לי? מה? שנינו צריכים להקשיב אחד לשני. לא, לי יותר. מה? אנחנו עכשיו עומדים לנסות פה את הגלגל הענק. בואו נראה, זה הלפני, בואו נראה איך אנחנו נהיה אחרי. תודה רבה. טוב, אנחנו עכשיו התחלנו במסע שלנו. אתמול היה לנו מסע קומטה, והיום אנחנו פה עולים על גלגל ענק. אנחנו עולים ועולים ועולים, תראו איזה יופי, תראו איזה נוף. רגע. בואו נראה. תראו איזה יופי. תראו איזה עיר. תראו מה זה. יפה שלי. ארוסתי. תראי להם. רואים מה זה? We just engage. motherfuckers, engage. סליחה, מצטער. זה content family friendly. בואי. מה זה הפרסומת הזאת? לא יודעת מה אני עשיתי, אני עוד כולם רוצה בחור שלא יעצבן אותי ושלא יקח אותי פה כל שניה ללכת. חצוף. אבל לא בחור, אני ארוס. לא עוד שניה, אני אזרוק את הבת לים, לנער פה. תורגת אותי. אתה הורג אותי. טוב, אנחנו ממשיכים בטעימות שלנו. לא יודע, הזמנו פה קסדיה, וזה מה זה? וזה מאצ'ה פה. ופה זה יין חם. וזה הגמבורגר שהזמנתי, תראו מה זה. בנת שדר. לא יודע, איזה תוספות מעניינות, אני יודע מה. ירשי פתרון.